אומר, לא, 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 אם יש לי הזדמנות, אני חייב כוחות, אני חייב לחלק את הדקות, אז אני מבזבז את הדקות שזה בלין עכשיו על גלעד לוי. שוחמן, מרים את הזריקה הזו, שוחמן קולע ויש גם עבירה. תסתכל, בוא נראה. איזה סיבה יש לך, קודם כל אתה חייב. גלעד לוי שם מתחת לסל, ולואיס לוקח את זה בלין, אבל הפעם זה בלין מתושש מצוין וחוסם. הזדמנות לאלת לצמצם לקראת סיום הרבע, אבל שוב שוחמן ראשון לכדור על הפרקט, ויהיה אצל לואיס לשלשה על הבאזר, לא. סגל. שוחמן פנוי בפינה, שוחמן קולע, פרקט שוחמן, אצל אלת. כן, סנגלין, לא קיים עד כה ג'רמי סנגלין, עכשיו מוריד כדור טוב לזיס, מוסר אותו דווקא לשוחמן במקום לעלות לזריקה. סגל, שוחמן, עוד אחת שלו! חועקים שוחמן, הוא ההבדל! אגרסיביות צריכה להיות שם במשחק מבחינתו. לואיס פוגש שם את בוקר בחילוף, מוריד את זה לשוחמן, שמסיים עם עוד שתיים, עולה ל-17 נקודות. הסלים האחרונים זה ג'ואן ג'ונסון בצד אחד, בצד שני פה זה סל באמת של נאיביות, אתה חייב לקחת את הכדור הזה. שרפיד, בוחן את האופציות, עובר את הבלים. מוציא את זה לשוחמן. שוחמן, אימא לגנט, כדור מצוין של שוחמן. שם זה עבירה של ג'קין אנגנט. חועקין. חועקין לג'ן. תשמע, איזה כדור נתן לו. איזה כדור. נכון, זבלי לא יצא, ונתן לו את המרווח לראות, אבל גם הטכניקה.